במפעל פלציב בקיבוץ עין הנציב מייצרים כבר עשרות שנים מוצרי פלסטיק ומעסיקים יותר מ-200 עובדים. אנחנו נמצאים באחד ממחלקות הייצור של פלציב. יש לנו תנור שמחמם לרמה של כ-300 מעלות. אחת ההוצאות הגדולות ביותר של המפעל היא האנרגיה, שעולה לו מיליוני שקלים בשנה. לא סתם, המנכ״ל בנייה התלהב כששמע לפני שנים על האפשרות להחליף את הדלק היקר בגז טבעי. האנרגיה היא תופסת אחוזים גדלים והולכים מסך ההוצאות שלנו. המחירי הדלקים היו יקרים ורצינו לחסוך בעלויות. לפני יותר משלוש שנים חתם על חוזה לחיבור המפעל לצינור שיזרים עליו גז טבעי, והשקיע 7 מיליון שקלים כדי להתאים את המפעל לייצור באמצעות גז. ומה עם הגז באמת? השטח הזה בעצם מוכן לקליטה של הצינור. אנחנו היינו אמורים לקבל את הצינור כבר היום, ואם הוא יגיע לפה בחמש שנים הקרובות, בעיניי זה יהיה נס. אז איך זה שלמרות שהחוזה להקמת הצינור נחתם לפני שנים, בנייה עדיין עומד ומחכה למסעיות שיביאו למפעל שלו גז במחלים, ומשלם עליו פי שניים. אנחנו נוציא את הגז מקרקעית הים ונביא אותו למדינת ישראל, לאזרחי ישראל. כשנחתם מתווה הגז, התומכים בו טענו שהוא יציל את המשק הישראלי, לא פחות. עולה פחות לייצר עם גז, המחירים יהיו יותר נמוכים. עכשיו אנחנו בעצם מתקרבים למתקן הקליטה של נובל אנרג'י. המתקן הזה מגיע הגז מתמר, ומפה בעצם הוא מועבר הלאה למערכת ההולכה, לחברת החשמל, למפעלים הגדולים, ואנחנו גם רוצים שהוא יגיע לכמה שיותר מפעלים וצרכנים אחרים בתעשייה ובמשק בכלל. המפעלים הגדולים מחוברים לצינור הראשי, המפעלים הקטנים צריכים צינורות קטנים. ואיפה הצינורות האלה? שאלה טובה. ב-2013 המדינה חילקה את הארץ לשישה אזורים, ובחרה בכל אזור חברה שתפרוס בו צינורות ותחבר את המפעלים. ב-2015 הממשלה הציבה יעד 130 מפעלים קטנים שיחוברו לרשת עד לסוף 2017. וכמה מחוברים היום? 53 בלבד. 8 נוספים כמו פלציב מקבלים גז במסעיות, עוד כ-50 חתומים על הסכמים לחיבור לרשת הצינורות, אבל היא בכלל עוד לא קיימת. פריסת רשת הגז הטבעי נתקלת בהרבה מאוד חסמים, הרבה מאוד קשיים סטטוטוריים, קשיים שמטילות רשויות מקומיות, לפעמים מתוך פחד, לפעמים מתוך חוסר הבנה. אנחנו מאוד מאוד מקווים שתוצאה מהמאמצים שאנחנו עושים ומהמשאבים שאנחנו משקיעים, קצב חיבור המפעלים יגדל באופן משמעותי. מתחנת הקליטה באשדוד, הגז הטבעי מוזרם בצינור הראשי לרחבי הארץ, בין היתר לאזור התעשייה אלון תבור. מהצינור הזה הוא אמור לזרום בצינורות קטנים לכל מפעלי התעשייה באזור. כאן מאחוריי, באזור התעשייה אלון תבור, אפשר לראות את תמצית החלמאות של חיבור המפעלים לרשת חלוקת הגז. בצד ימין, מחלבה של תנובה, בצד שמאל, מתקן שאליו מגיע צינור הולכת הגז, מרחק 200 מטר. אבל במקום שהמחלבה תחובר אל הצינור, היא מקבלת את הגז במסעיות, מרחק הנסיעה פחות מדקה, העלות כפולה. בצד השני של הארץ, מפעל פיניציה בדרום, הוא נער הפוסטר של החיבור לרשת חלוקת הגז הטבעי. הוא הציל את המפעל. המפעל לא היה יכול לשרוד בעלויות של האנרגיה, וזה היה מפסיד כסף, וזה מפעל עתיר השקעות, לא היה לו הצדקה כלכלית לקיום שלו. אבל עם כל הכבוד לנער הפוסטר, הדרישות הרגולטוריות מחברות החלוקה, כמו גם העובדה שבהרבה מקרים פשוט לא משתלם להן לחבר את המפעלים, גרמו לכך שמפעל פיניציה נשאר כמעט לבד. חברות החלוקה קיבלו את הזיכרון בתנאים מסוימים, ופתאום השתנו להם התנאים, וכנראה שלא משתלם להם להגיע, אחרת הם היו רוצים לפה עם צינור. ואנחנו נשארים בלי גז. לאורך השנים, כשהבינה שהיא לא מצליחה להגיע ליעד שהציבה, המדינה פשוט הנמיכה את הרף.
אבל גם אליו היא לא מגיעה. בחוק ההסדרים האחרון הוחלט לנקוט צעדים נוספים כדי להקל על חיבור המפעלים. אנחנו הולכים להשקיע משאבים בחיבור של צרכנים מרוחקים. אנחנו מתמרצים את המפעלים עצמם במענקים גדולים. המשרד גם יעמוד באופן ברור מול חברות החלוקה, מול כל השחקנים במשק, על החובה שלהם לקיים את תנאי הרישיון ולחבר את כל המפעלים הנדרשים ואת כל הצרכנים הנדרשים. אם תשאלו את בנייה, השטח שהכשיר כבר לפני שנתיים לטובת צינור החלוקה יעמוד רק עוד הרבה זמן, ובינתיים הוא ימשיך לחכות למסעיות.